עכשיו נהיה עם המערכת שמאפשרת לכל אחד מאיתנו לשחק משחק מחשב פיזית באמצעות מציאות מדומה. זה נפתח עכשיו כאן בתל אביב, ודין שלנו יצא לזהות ראשונה. לילה טוב. טכנולוגיה שנראה הערב לא נראתה עדיין בישראל וגם לא ממש בעולם. הטכנולוגיה עובדת כך שהגוף למעשה נסרק באמצעות חיישנים והגוף נכנס לתוך המשחק. כך בעצם אנחנו מרגישים שאנחנו לגמרי בתוך הסיטואציה. יש כאן משחקים שנעים כמובן מיריות ואלימות, אבל גם דברים קצת יותר נעימים. ברגע שאני שם לכם את הציוד, לא רצים, לא קופצים. אם אתם רוצים ללכת אחורה, פשוט תסתכלו אחורה מה יש מאחוריכם. קירות במשחק, אל תנסו לעבור אותם, זה יכול להיות או עמוד או קיר במציאות. בנו לך שם מציאות ברמה מאוד גבוהה, חייב לציין. זה לחלוטין אחד הדברים הכי טוב שעשיתי בתחום הגיימינג בפרט. הרגשתי שזה אמיתי. זה אשכרה זיהה את הגודל שלי, את הגובה שלי, לעומת החבר'ה האחרים. בהתחלה אתה כזה עומד במקום ולא מבין מה קורה. אתה מרגיש כאילו זה החיים האמיתיים. זה משהו תורף, כאילו בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה. בא לי לגור פה. וואו. זאת הטכנולוגיה היחידה שמאפשרת לסרוק את כל הבן אדם, גוף מלא, כולל הרגליים והידיים ואת כל האביזרים שמסביב. לא עוד סבא או אמא או אבא שיושבים בצד ומחכים עד שילדים יסיימו, אלא כל המשפחה יכולה להיכנס ולשחק ביחד וליהנות. בוא אחריי!